נגיד שלום. נאור דיין מחליף את הגיטריסט שלנו, דודו טסה, שנמצא בחלטורה. ונודה לו על זה, אנחנו נעבוד, הוא יעשה כסף מהצד. אבל למה? למה שהעיניים שלי יהיו צרות על התולעת משי? אבל אנחנו מתחילים ערב טוב לקהל בבית, אנחנו מקווים שאתם תהנו במהלך השידורים שלנו, אנחנו נעביר לכם גם מבזקי חדשות, גם נשתדל לעדכן אתכם מה שקורה באינדונזיה, למרות שזה לא כך מעניין, ואנחנו נמשיך גם להעביר לכם גם תחזית מזג האוויר, מה קורה בהונגריה, רומניה, פולניה ובוקרשט. ראש הממשלה שרון מבהיר, אני לא מסכים למדינה פלסטינאית. מי שאל אותך בכלל? שר הביטחון פואד בן אליעזר אומר, ישראל עשויה להפוך יעד לטרור בינלאומי. מה אתה אומר, פואד? חבל, באמת. עד עכשיו היה כל כך שקט, פתאום נהיה בלחץ. לא יודע מה קורה. ועוד אמר השר בן אליעזר, לא הופתע מהתקפה ביולוגית. האמת, גם אנחנו לא. שרון כעס בישיבת הממשלה ואמר ללימור לבנת, תפסיק עם השטויות שלך! לימור לבנת בתגובה, איך אני אצליק עם השטויות, איך? אני עושה שטויות מרשישים שלה אני עושה! השר לאיכות הסביבה צחי הנגבי ניסה להחזיר בבוקי שתייה, קופאית, סרבה. נראה אותה מסרבת ללימור לבנת. תקרע לה את השיער, תמרח לה את האור. זה משהו שהתעקשתי, תבינו לאן, סגן השר לביטחון פנים גדעון עזרא השתתף כצופה בחקירת משטרה. הוא כל כך נהנה שהוא ביקש בתור הדרן שיכניסו מכות יבשות לנחקר, ואם אפשר לתלוש לו ציפורניים כי זה ממש מצחיק אותו. אין גבול להערצה של כוכבי קולנוע, ג'וליה רוברטס ישבה בשירותים, אתם יודעים, כזה גמבולה, קטנה, לא... יעני, אתה יודע, לא נוזל, אלא קרף. ומעריצה דחפה לפתק מתחת לדלת וביקשה חתימה. אני עמום, ג'וליה רוברטס מחרבנת. מורה שפוטרה מבית ספר בעמק הירדן התפרצה לכיתה ד', השתוללה, זרקה מחברות ונשכה שוטר. השוטר בתגובה, תראה מה זה, מכל התלמידים נתפלה דווקא אליי. ידיעה מהעיתון, משרד הדתות מתכוון לבקש מהאמריקנים לארגן גט לאישה מישראל, שבעלה יצחק לוי גר בקאבול ולא רוצה להתגרש ממנה. זאת אומרת, לאמריקאים אין מספיק בעיות בפקיסטן, באפגניסטן, עכשיו הם יגידו למרינס, תעזבו את בילאדן, יש לנו משימה יותר חשובה בשבילכם. אוקיי, פוקס, look, boys, this is the mission, the new mission. You find Yitzhak Levy because his wife is Aguna. Go, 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 go! Shoot him! לישראלים הם פשוט, אין חוצפה. חרדה בנתב"ג, אבקה לבנה נמצאה במטוס אל על. מיד אחר כך ראו ליד שדה התעופה אדם חשוד שאומר, זה מגפע עומר שלי. מה שחשוב באמת, שתרדו מהפאניקה. עכשיו, לא אל תעתיקו מהאמריקאים, כל מעטפה, תלכו לזה, שיעטפו אותה ויראו בה. חדש בארצות הברית, נייר טואלט עם תמונה של בן לאדן. שזה הגיוני, אתה מעביר אותו בדיוק באמצע בין שני התאומים. וזה עוד משהו שרק מתאים, רק מתאים להם. שוטרים בניו מקסיקו נחתו עם מסוק במרכז מסחרי כדי לקנות דונלדס. זה הסופגניה העגולה המגעילה הזאת. בטח שהם רצו להדליק סיגריה, הם שרפו את הקניון. פטר את הכותב שהביא את הבדיחה הזאת. לא, האמת היא שזה מישהו מצדל. זה לא... חבלני משטרה שהוזעקו לטפל במעטפות חשודות טענו, אין לנו מושג איך מטפלים באנטרקס. הבנתם? בבית? אם קיבלתם מעטפה עם אנטרקס, אל תפנו למשטרה. לכו לנגריה, למוסך, למסעדה, לסרט. אל תטרידו את המשטרה, חבל סתם להציג. ואם אתם לא יכולים, ממש, יש לכם ממש, תשתו, וזהו, את הכל.
אם תעשו מזה בלונים. הערב יהיו פה פרשן הספורט אבי רצון. חבר הכנסת אופיר פינס. החבורה הקומית, מה קשור? בחור בשם אללה, לא אללה, אללה, שהוא עורך מדור החילות הראשון בערבית, והעבריים מדימונה, עם שיר גדול במחזה נוסר. ויהיה גם לפי הזמן שלנו, אנחנו נצליח לראות רעיון מיוחד עם נשיא ארצות הברית ג'ורג' דאבליו בוש, ומפגש בין שפיק אלדרת אחת שערו שתיים מעזה, ונשיא עיראק סדאם חוסיין, ושגריר הטליבן בפקיסטן. מחיאות כפיים ללהקה שיצאת בסוף השבוע לעודד את החיילים בפקיסטן, החברים של בזונה. ועכשיו נעבור למסיבת עיתונאים מיוחדת שמכנס ברגעים אלה שגריר הטליבן בפקיסטן. ועובדה ראיתם, היום נגמר השלב הראשון, לא קרה כלום. מה הוא עשה? הכין לנו עבודות עם הפיצוצים, עשה לנו חנייה. זה מה שנשאר. כן. אדוני שגריר הטליבן, האם זה נכון שנוצרו התנאים להסגרת בין לאדן לאמריקאים? כן, שגריר הטליבן, אני אומר לך שקודם כל אמריקה צריכה לענות לתנאים שלנו. ומה התנאים? קודם כל אנחנו דורשים לצייר על ה-Empire State Building סימן מטרה גדול ולכתוב בערבית זה פה. פשוט נשארו לנו רק טייסים דבילים ופוזלים. מה עוד אתם דורשים? אנחנו דורשים שכל אנשים באמריקה ילבשו רעלות. מה זה רעלות? זה כמו כיסוי לרכב אבל הפונים. עוד משהו? אנחנו דורשים שמיס אפגניסטן תוכרז כמסתבל. אנחנו אפילו מוכנים, למרות שזה קשה ולא נעים, שהיא תתגלח, גילוח עמוק בשלי ג'טו. יש לכם עוד דרישות? אנחנו דורשים שאמריקה. שאמריקה מה? אנחנו דורשים שאמריקה. כללית, זה מה שאנחנו דורשים. אתם לא דורשים שאמריקה תפסיק להפציץ את אפגניסטן? מה אכפת לנו אפגניסטן? אנחנו לא שם בכלל, מי שמה? אז איפה אתם? באילת, ים, שמש, אין תיירים, כוסיות, זמינים על הראש, שקט, סבבה. רק אל תגיד לאמריקה שלפני שאנחנו מדברים איתם שיענו לכל הדרישות שלנו. ואז תסגירו את בן לאדן? כן, אז נסגיר את בן לאדן, בטח. וגם ניתן לכם נפט חינם ואני אעשה לאמא שלך קניות בקו"פ. ואני גם אשתוק לאח שלך את האוטו באוטומט. מה שתרצה, גם נתפקד למפד"ל. אני אומר, תביא לי מגבת. איפה הבלבול בברבז? מה זה? אדוני השגריר, מה אתה מחזיק ביד? זה בן דונלד. קיבלתי לבר מצווה מאמא שלי, אתה רואה? בן כמה אתה? 72. מחר יום הולדת. מה יש בפנים? איפה? אני צריך גם טמפון. יא אללה. יותר רבותיי, אני שמח להזמין את הפרשן אבי רצון. של סדאם חוסיין, כמו שאפשר לראות, הנשיא הוא אינו עוסק בייצור נשק כימי, הוא מתרכז דווקא בתחום הבישול. חשרוסיים! חשרוסיים! כבוד הנשיא, ממתי אתה בתחום הבישול? מזמן, תדע לך, זה הדבר שאני הכי אוהב. זה הובי. תאמין לי, לא אני אומר שאני טוב. אפילו אני טוען שאני מעולה. עזיז, בוא רגע. תתראה, תטעם את הקובה. תטעם. זה רגיל, נכון? עכשיו תטעם אותה ככה. זה אבקה טעימה, משהו טעים. תטעם קצת גם. יופי, זה מעולה. כבוד הנשיא סדאם, כשפיק דרת החשערו שתיים, מה שמת לו על הקובה של החשערו שתיים? זה תבלין סודי שלי, שאני שם אותו שם. אני לא מוכן לגלות, זה כמו הפטנט של קוקה קולה. עזיז שתיים, בוא רגע. מה אתה מכין כרגע עכשיו, חשערו שתיים? כן, אני מכין, זה מרק חמוסטה.
משהו טעים על הכיף, הקורדינל, תותעם. אבל לנשיא אני הבטחתי לאשתי לאכול ארוחת ערב אצלה בבית. בבית? זה יפה בצדך. זה מראה שאתה ג'נטלמן, שאתה שומר אמונים. נפוצץ לעזיז את הבית. היה בית. אבל יש לי בשורות רעות. זה שאין לך לאן לחזור, ועדיף שתתנחם במרק טעים. מרק על הכיפק. חזיזקה, שפיק את דלת החסות ערוץ 2. זה טעים לך? טעים מאוד, רק קשר קצת מלח. למה לא אמרת? הרי אני אבא של העם העיראקי. הנה, תשתה. זה לא רק מלח, זה הרבה טעים. יומי. מלח, אנטרקס, חומר טוב, הורג תוך שתי שניות. כבוד כבוד הנשיא, אבל הוא עוד לא מת. מה? לא הבנתי, מה אמרת? לא, עכשיו הכל בסדר, הכל חסר ושתיים. האם כבר אתה כל כך טוב בבישול, חשבת לעסוק בזה באופן מקצועי? ורק רצית לשאול, כבר אמר שחסר ושתיים. תראה, יש לי סקופ קטן בשבילך, אני כבר התחלתי, כמו שאומרים, לרחרח את השוק, ושלחתי לכל מיני מקומות, לאמריקה, לאירופה, בקרוב לישראל, והם מתים על זה. אדוני הנשיא, תודה רבה לך, ואני מחזיר את השידור אלייך, ריקי, כשפיק דרת החדשות ערוץ 2. מי? שפיק דרת החדשות ערוץ 2. מי? שפיק דרת החדשות ערוץ 2, בשידור חי. אולי בשידור, אבל לא חי. אתמול לאחר הפגרה של חודשיים התחיל מושב החורף של הכנסת. שלום, שלום וברוכים הבאים לעצרת מדינה בקומבינה. עצרת שתפתור את הבעיה הפלסטינית. ראשית נשיג את עצמנו, קרים עבדול ג'אבר. חשבנו והגענו למסקמה שהדרך המהירה ביותר להיות יהודים ולהשגת מדינה היא להתגייר. אם נתגייר, ארץ ישראל תהיה שלנו. חזק וברוך, חזק וברוך. רגע, רגע, לא לקפוץ מעל הפופיק. בשביל להיות יהודי אתה צריך לעבור תהליך. אתה, יש לך ברית מילה? מה זה ברית מילה? תגיד לי, אתה שוטה? אתה רוצה להגיד לי שבשביל להיות יהודי צריך לחתוך? כן? מה, אז גם דנה אינטרנשיונל היה ערבי? רגע, זהו, חתכנו ונהיינו יהודים? לא, אתה צריך לעבור דרך הרבנות. יהיה בסדר, אני מכיר כמה הרבנים בפנים. את מי? אני לא יודע, אני מכיר אותם בפנים. אני אומר לכם, זה תהליך ארוך של 3 שנים. 3 שנים? תרגעו, אנחנו נקבל קיצור. איך? בעיות תש. זהו, נגמר. מהיום כל מוחמד יהיה מוטי. כל עבדול יהיה אבי. כל קלבי ג'יומו. מהיום נוכל להסתובב חופשי בקניונים. נוכל לישון בשקט. נוכל לצעוק מוות לערבים. נוכל לעשות שיניים חדשות. באמת, ג'בר, תגיד לי, למה אין לך שיניים? מה, אתה מעשן? לא, ביישן. מהביישנים, מהביישנים. רגע, אם נתגייר ונהיה יהודים, זה גם אומר שנצטרך לעשות צבא. וואלה. אז אני רוצה להיות במסתערבים. למה? קרוב לבית. אני רוצה להיות בהנדסה קרבית. אני מבין בפצצות. אני רוצה להקה צבאית. ג'בר, מספיק. מספיק מה סנקציות. אני מאמין שאם נתגייס אנחנו נהיה גששים. למה? אנחנו 3. רגע, יתנו לנו בכלל להתגייס? בטח, מה אנחנו פריירים? מה אנחנו ערבים? די, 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 תעזוב אותו. יאללה חבר'ה, בואו הולכים. לאן, לשנקין? לא, להשלים עניין. עשור השירה לכל התורה. תודה רבה למה קשור. לפני מספר שבועות התחיל להופיע מדור רכילות ראשון בעיתון ערבי, קוראים לו... ערב טוב לנשיא ארצות הברית ג'ורג' דאבליו בוש. גוד איבני. מיסטר בוש, כמה זמן תימשך ההתקפה על אפגניסטן? I don't know. Maybe tonight, maybe tomorrow. We got all the precautions. And we fight of terror. But we take our time to win this war.
בכל זאת, אדוני הנשיא, אין לך הערכה של זמן? And till we got these folks, they make the action in New York and in Washington. And we got all the precautions. And we fought up here on all our forces. And we take the responsibility of our people in the United States. And I want to use this opportunity to say thank you to the great leader. They help us to fight in terror. Me, Tony Blair? No, Yasser Arafat. He's a great leader. רבוש, את מי עוד הייתם רוצים לצרף לקואליציה נגד הטרור? Many countries. We have great coalitions. And we take all the precautions. And we take all the precautions. And we take all the precautions. I said that? מה בנוגע לישראל? Who? ישראל. What? ישראל. Where is Israel? I don't know. I never heard about this place. I never heard about this place. כבוד הנשיא, רציתי לשאול אותך... We got all the precautions. Oh, nice. Hello? Arafat? Huh? Kifalak? Yeah, kifalak, ya habibi. Yeah. Talam to Arabic. Where not? From Allah? When habba, come on. Asma, asma, asma. Palestine, Palestine, Palestine. Baruch, bedam. Nafdik, Abu Amor. Baruch, bedam. Come on, ashabiyan. Talu, talu. Come. Listen. Yes, sir, for you. Yes, sir, Esma. All we need is love. Yes, sir, Arafat. All we need is love. Yes, sir, Arafat. Again, all we need is love. Yes, sir, Arafat. Yeah, that's it. And we count on the precautions. תודה רבה לסגן נשיא פלסטין ג'ורג' בוש. And we support. And we find out here. Okay. בנובמבר יעלו העבריים מדימונה מחזמר חדש, איזה עולם נפלא. זה אוסף של מיטב שירי המילניום בעולם. היוצר, הבמאי והמנהל המוזיקלי של המופע שירוץ בכל רחבי הארץ, הוא אלדד שרים. קבלו את העבריים מדימונה ואת Let the Sunshine מהמחזמר שיער. Silence tells me secretly,
המופע, איזה עולם נפלא, בואו תצטרפו אלינו. Come on now. Sing hallelujah. תודה רבה לכל מי שהיה כאן הערב. העבריים מדימונה, כל הכבוד, חבר'ה. It's a good one. לאבי רצון, שיהיה בהצלחה עם התוכנית, אבי. לחבר הכנסת אופיר פינס, ואללה. מחר יהיו כאן ענת וקסמן, המנחים החדשים של ערוץ הילדים, מיקי גבע ודנה מרמור, פלי, נער גאון בן 15 שמסיים תואר ראשון. מה קרה להורים? וגם מיומנה, מחר מיד אחרינו גיא פינס, ועוד מילה אחת לפני סיום. היום לפני 15 שנה נפל רון ארד בשבי. היום הזה הפך לסמל להזדהות שלנו עם השבויים. כולנו מקווים שהם יחזרו הביתה בשלום, בעזרת השם, אמן אמן. לילה טוב לכם, להתראות מחר ב-10.